יש גשמי ברכה בגליל, זה לא מפריע לתנועה על הקרקע, אבל באוויר עוד יש לנו מה לעשות. אז אני מתנצל על האיחור, אשפר גם את המנחתים, אבל הנה נחתנו כאן. אנחנו ממריאים כאן יחד עם ידידיי, השרים, שר האוצר משה כחלון ושר הפנים אריה דרעי. איזה צוות נהדר. וראשי הערים, כולם אנשי אשכולות, וכמובן יור קק"ל, וכל האנשים הרבים שאנשי המשרדים, משרד האוצר ומשרד הפנים, והמשרד שלי, ומשרדים אחרים, אבל בעיקר זה משולש ברזל חזק שבא לעשות דבר גדול. היום זה יום חג, זה יום בשורה לצפון ולגליל. אני חייב להגיד לכם שאני אוהב את הגליל משחר נעוריי. אני מאוהב בנופים, בערים, בוודיות, בנופים הקסומים, בנופי קדומים של עמנו. אני מאוהב באנשים, בכפרים, יהודים ולא יהודים. אני מאוהב בגבינת עיזים ובלבני, וגם בזיתים. אני אוהב את הגליל, אהבה אמיתית. ואתם יכולים לדעת אם מישהו באמת אוהב מקום מסוים, אם הוא בא אליו כל הזמן, אם הוא בא וחוזר הוא בא, ומבלה שם את חופשותיו, אז אתם יודעים, זה אמיתי. אני אוהב את הגליל. אבל אני חייב גם להגיד משהו בגילוי לב. וחייבים להודות בזה. שהפוטנציאל הגדול עדיין לא מומש. ואנחנו באים לשנות את זה היום. אנחנו באים לשנות את זה כמו ששינינו את זה בדרום. אנחנו באים לשנות את זה כמו ששינינו את זה בעוטף עזה. אין מקום בעוטף עזה. אין. דירות קמות לאלפים, ויש תור. אנשים באים לעוטף עזה. אותו הדבר קורה בנגב, אתם יודעים בדיוק מה קורה שם. שינויים. לכן כשאנחנו באים ואומרים, אנחנו הולכים לעשות בצפון את מה שעשינו בדרום, אנחנו מתכוונים לזה. ואנחנו מתכוונים גם לבוא לברך על הגירה של ישראלים צעירים, זוגות צעירים לצפון. זה מהות התוכנית שאנחנו מביאים פה היום. כי אנחנו רוצים לבנות כאן את העתיד. העתיד זה אנשים צעירים, העתיד זה תעסוקה. העתיד זה שילוב של שני עקרונות גדולים, שהם יוצרים את, בסוף הם יוצרים את המרקם החברתי, את התקווה, את הצמיחה. ושני העקרונות הללו זה שילוב, או הייתי אומר שילוב של שני דברים. שילוב של תשתיות ממשלתיות יחד עם יוזמה, עם שוק חופשי. זה מה שאנחנו עושים. לוקחים תשתיות של הממשלה ומעודדים את התעסוקה הפרטית שהיא בסוף נותנת את התמורה הגדולה ביותר. אנחנו הולכים לעשות כמה וכמה דברים שיפורטו כאן על ידי חבריי. אבל קודם כל אזורי תעשייה ומכון לייצור מתקדם וחדשנות. חדשנות זה המחר, חדשנות תהיה בגליל. זה כבר קיים בכמה מקומות, כמה דברים שקשורים במדינה, בביטחון. אבל אנחנו הולכים להרחיב את זה. אנחנו הולכים גם להביא הנה מפעלים ביטחוניים. כבר יש מפעל אחד חשוב שמתווסף למה שקיים, ומתוך המפעלים האלה באה חדשנות ועוד מפעלים. אנחנו נעודד את זה. אנחנו נשקיע השקעה של מיליארדי שקלים במערכת הרפואה בצפון, בבריאות. אנחנו נגדיל את מספר המיטות, אנחנו נשדרג את התשתיות של בתי החולים, אנחנו נמשיך לפתח את בית הספר לרפואה בצפת שהופך להצלחה מסחררת. גם זה יבנה תעשיות של המחר. אנחנו רוצים להדגיש את הקדמה, את המחקר, את התעשייה, את הכלכלה. אנחנו נחזק את מוסדות החינוך, הרי זה התשתית השואבת. גם את זה אנחנו עושים. אנחנו נמשיך להשקיע בתחבורה, זה כבר ברור לכם, אתם רואים את זה. איזה פקק עוד אני צריך לטפל בו? נטפל בזה, אוקיי. לא יהיו פקקים. לא יהיו פקקים. זה יזרום. יזרום יחד עם החיים, יחד עם הקדמה, יחד עם הצמיחה, ואני רוצה גם לראות פה תיירות. יש פה בגליל, הרי זה ערס של תרבויות גדולות ושל דתות גדולות, ואין דבר כזה בעולם.
ואנחנו רוצים להבינה המוני תיירים. יש לנו תוכניות גדולות מאוד, ואני רק נגעתי בקצה המזלג במה שהשרים והאנשים שאמונים עליהם, והאנשים שאמונות כאן, עשו כאן עבודה פשוט מלאכת מחשבת, וההתחלה חשובה מאוד. יש בצפון כאן אנשים נפלאים, וראשי הערים מצוינים, ואזרחים חדורים באהבת הגליל, שגם הם רוצים לראות את ההתפתחות הזאת. ואני רוצה להגיד שהדבר החשוב ביותר הוא באמת לראות את ההגירה חזרה לגליל. וכמו שהדבר הזה לא היה בכלל במונחים של המדינה שלנו במשך עשרות שנים, וזה קורה עכשיו הלכה למעשה בדרום, זה יקרה בצפון. אנחנו גאים בצפון, אנחנו גאים במדינה שלנו. ובהקשר הזה, יש לי כמה דברים נוספים להגיד. קראתי הבוקר בכמה עיתונים שהם קבלו על העמדה התקיפה שנקטתי מול המדינות שהצביעו נגדנו באום. ישראל היא מדינה עם גאווה לאומית, ואנחנו לא מגישים את הלחי השנייה. זו תגובה מושכלת, תקיפה ואחראית. תגובה טבעית של עם בריא שמבהיר למדינות העולם שמעשה שנעשה באום איננו מקובל עלינו. ויש חשיבות מתמשכת לתגובה הזאת, גם אם יהיה עוד ניסיון או שניים לפגוע בנו במהלך החודש הקרוב. אבל אין תחליף לתגובה נחושה, משום שהיא יוצרת בעצם את הבסיס ליחס אחר בהמשך. ולכן לתאר את המחאה שלנו כמלחמת עולם זה מגוחך. אני מציע די לגולטיות הזאת. אני אומר לכם שאין שום תבונה מדינית בהתרפסות. היחסים שלנו עם מדינות העולם לא רק שלא ייפגעו, לאורך זמן הם רק ישתפרו. כי מדינות העולם מכבדות מדינות חזקות שעומדות על שלהן, והן אינן מכבדות מדינות חלשות שמתרפסות ומרכינות ראש. ישראל תחת הנהגתי היא מדינה חזקה, מדינה גאה. אנחנו נמשיך להגן על מדינתנו ונמשיך לפתח את ארצנו, ובראש המקומות שאנחנו מפתחים, הצפון. תודה רבה לכם.